תפילת החברים. בורא יקר, אנו מודים לך שנתת לנו את האפשרות להתקרב אליך, ועל שהבאת אותנו לדרך האמת. עזור לנו להיות ראויים לתורתך, ופתח לנו את שער האהבה למען כל האנושות. עזור לנו להרגיש את השמחה מהדרך והמטרה, על מנת שנוכל לשמח אותך ולעשות לך נחת רוח. תודה על הכתבים, על רב והחברים. אנא, קבל את תפילותינו.